שאימו הוא לא ישן בלילה. משטרת ישראל ומשרד הבריאות פוחדים מהצל שלהם על הטעויות שהם עשו. האמת אצל האור. אם היה פה משהו, שלא יהיה עוד פשעים תאומים. אין מבחינה בזה, אין מבחינה אנושית. מקרה עצוב שנקוע במתח של אב נורמטיבי, צרות קשות. בית המשפט פסק דין מעמיד שבכירי הרפואה בישראל, שרופאים שמטפלים בילדים של כולנו לא עובדים איתם במדינה, הוא מאמץ את חוות דעתם, הוא קובע כי המכון לרפואה משפטית עשה עבודה אובייקטיבית ומקצועית, מצלם שלא יהפוך לאלימות כנגד ילדים מכל סוג שלו. נותנת במובן מסוים פרס במרכאות לתביעה, ואני כמובן לא מדבר על התובע באופן אישי, אני מדבר על הגוף. חרף מסכת ראיות שלימדה על חפות, אני כבר לא מדבר הרבה מעבר לספק סביר. בקומת החולים מעילים שלא תהיה עדה, בקומת החולים מעילים שלא תהיה עדה, יש שתי דיובים שלא תהיה עדו, העלימו אותם, העלימו אותם. בוודאי, עד השעת הלכת שלו. תודה רבה. יש שומעים. תתביישו לכם, פרקליטות במשטרה מושחתת שמעלימה ראיות, העלימו דברים.